אז ברוכים הבאים לשיעור הפתוח, זה במסגרת של פרויקט חדש שפתחתי, המרכז להתעוררות תודעתית, והנושא של השיעור היום זו התמרה רגשית. אנחנו רגילים להתייחס לרגשות שלנו כמשהו כאוטי, הכוונה לרגשות התגובתיים, רגשות לא נעימים כמו קנאה, כעס. זה משהו שקורה לנו. אנחנו מרגישים שיש איזה חלק בתוכנו שמתנגד למציאות, ואנחנו מתנגדים לחלק הזה. רגשות תגובתיים אלו רגשות שמגיעים מתוך האגו או האישיות הזמנית שחיה את החיים שלה ועוברת מכאן. אז בואו ניכנס, נכנס להווה, לרגע הזה. תמצאו את כפתור המיוט. אתם נכנסים. תגידו שלום לגוף שלכם. תישארו עם עיניים פתוחות. פשוט תתייחסו למה שקורה עכשיו. לשקט. בזמן שאני מדברת, תעבירו את העדיפות לחוויה של הנוכחות שלכם. זו כבר התמרה הראשונה. כשאנחנו מתייחסים לשקט, אנחנו מתמירים מהמחשבות לחיבור לשקט החי, לתבונה אחת, נוכחות, presence. אנחנו עוברים, מתמירים ממצב של פעילות ועשייה, גם חשיבה היא עשייה, עשייה רוחנית, התעסקות בתכנים, התעסקות במלל, בעבר ובעתיד, אנחנו מתמירים את זה למצב של being. הגוף מגיב לזה מהר, הוא מגיב לכל מצב תודעתי שאנחנו מתמירים. ורגשות תגובתיים כמו קנאה, ורגשות שאנחנו מתביישים בהם. לפעמים אנחנו מייחסים רגשות, מצבים חולפים לזהות שלנו. במקום לומר, אני מרגיש קנאה, אני קנאי, קנאי. התגובה שלי לכל סיטואציה כמעט היא קנאה. לדוגמה, ואני מתמקדת ברגש של הקנאה כי הוא רגש מאוד דומיננטי וקשה, ואנשים לא מדברים על זה הרבה, מתביישים בזה, ולכן הם לא פוגשים את הרצון. לפעמים זה רצון מאוד פשוט, זה ביטוי של משהו שחסר לנו, שאנחנו פוחדים ילך לאיבוד, שלא יהיה לנו. והקנאה תמיד קשורה לעבר. איך מתמירים את זה? בייחוד כשמשהו קורה, ורגע של קנאה מציף אותי, ואני פשוט לא יכולה לשלוט בזה, ואני עוברת ממצב של בושה למצב של כעס עצמי, ולפעמים זה מעורר בי להגנות, ציניות, דחייה. ואני דוחה את זה, אני דוחה את הרגש, את הקנאה, ואני אומרת, אני לא רוצה לגעת בזה. אני רוצה להתמיר. אבל איך אני יכולה להתמיר משהו אם אני דוחה אותו?
והסיבה שאני דוחה קנאה זה בגלל שאני מייחסת את זה למי שאני, לזהות שלי. ואם גדלתי בסביבה שמאוד יחסה לרגשות זהות שלילית, את קנאית, כלומר המילים שנאמרו, והתגובה הייתה קשה לקנאה, ולכל רגש תגובתי אחר שחוויתם בחיים שלכם, ואתם מתביישים בו, וזה יכול להיות רגשות של חוסר אהבה עצמית, חוסר ערך עצמי, רגשות שנובעים מכאב, פאסיב אגרסיב, דברים שאנחנו עושים, התנהגויות מניפולטיביות, כמו הצדדים הלא יפים שלנו שאנחנו דוחים מאיתנו. ולכל סיבה שנובעת מגוף כאב, כל סיבה, כל דבר שהוא קושר אותנו לרגש הזה, כל סיבה מגיעה מחוויית חיים, ממשהו שאנחנו עברנו, אנחנו יצרנו מערכת הגנה שקצת יצאה מאיזון. אני קוראת לזה אלרגיה רגשית או נפשית, כשמערכת החיסון של הנפש יוצאת מאיזון, ואז אנחנו מגיבים לכל דבר, כל דבר מקפיץ אותנו. יש תגובתיות רגשית שיוצאת קודם, לפני המחשבה, לפנינו, לפני התודעה, כן? אנחנו מרגישים שאנחנו הולכים לאיבוד ומאבדים נוכחות. זה כאילו אנרגיה זרה נכנסת פנימה, ואנחנו אומרים, בעצם זה לא אני, אני לא יודע מי הייתי. אני לא רוצה להיות כזה בן אדם, אני לא רוצה להיות קנאית, אני לא רוצה להרגיש מאוימת, להיות חרדתית. כשאני אומרת אני לא רוצה, אני יכולה לתרגם, לקחת את זה למקום של מודעות. כאן אני עושה את הצעד הראשון. במקום לומר, אני לא רוצה להיות קנאית, חרדתית, תבוסתנית, קורבנית. אני רוצה להתעורר תודעתית. זה צעד הראשון. אני לא מייחסת את זה לזהות שלי, כי מצב רגשי הוא לא מי שאתם. זאת לא, ההתנהגות היא לא הזהות. אבל השפה מבלבלת, כי אנחנו אומרים, אני קנאי, אני חרדתי. אז מיד האני משוייך לזהות. אז נשים לב לדיבור, לאופן שאנחנו מציגים את הרגש, את המצב הרגשי שלנו. במקום להגיד, אני חרדתי, יש בי חרדה, או מצבים של חרדה. יש לי, או בי, תגובות של קנאה. וזה הצעד הראשון, אני מפרידה את הרגש התגובתי מהזהות שלי. ההשפעה של זה, שיש פחות אשמה, פחות בושה. אם אני מייחסת התנהגות לזהות שלי, אני מתביישת. מפני עצמי, מפני אנשים. אז אין סיבה להתבייש ברגשות אנושיים כל כך. וכשהבושה בצד, האשמה איננה, והייחוס האוטומטי למצב תגובתי רגשי לזהות שלי לא קיים, וכך גם אני, אין בי תחושה של כישלון, נכשלתי. כשהדברים האלה לא נמצאים במרחב שלי, קל לי לפגוש עכשיו, בשלב השני,
את הסיבה לקנאה או החרדה. לרוב רגש מתפרץ כשיש קונפליקט וחוסר אמון במציאות. זאת אומרת, אם אני רואה מישהו שמקבל, מצליח יותר ממני, יש לו יותר לקוחות, הוא יותר אהוב, מקובל, זה מעורר, הנוכחות שלו מעוררת בקנאה, אז הקונפליקט בין מה שאני רוצה באמת, בין התגובתיות, הכעס שאין לי את זה, זה יוצר את התגובה של הקנאה. זה המיינד, הוא מאוד אוהב לסובב את הנפש סביב תודעת מחסור. אנחנו מכים בסלע, אנחנו בוכים, אנחנו כועסים, מגיע לנו, חסר לי, אין לי. אז הצעד הראשון, לברר את הרצון הפשוט. מה בעצם אני רוצה? מה אני רוצה ואני מאמינה שאין, או שזה עוול שאין לי את זה? הרצון הפשוט מאחורי הקנאה. וכמה שיותר פשוט, ככה זה יותר אפקטיבי. אז במקום להגיב רגשית, דרך קנאה, אני שואלת מה הקנאה מבשרת לי, מה היא בעצם, כי זה צורת תקשורת. מה אני רוצה? ולרוב זה מגיע למקום עמוק, למקום של הכאב. לא ההצלחה, אלא נראות, אהבה, התייחסות, יחס. אני רוצה להרגיש, אני רוצה לקבל את האישור מאנשים שאולי כבר לא קיימים יותר, משהו בילדות, לקבל את הערכה והאהבה מההורים, זה משהו שהיה חסר לי, לדוגמה, כן? וזה שולח אותנו אחורה לילדות. אבל לפני שאנחנו מעמיקים, כשאנחנו עושים את הבירור התודעתי, מתוך נוכחות, דבר ראשון, אנחנו מביאים את עצמנו לקשר תקשורת עם הגוף. לפני שהמיינד מתחיל להציף אותנו בהסברים, קל להיסחף להסברים כמובן, אבל אני לא רוצה, אני רוצה לשהות רגע לפני שההסבר עולה וקופץ. אני רוצה להרגיש את הקנאה בגוף, או את הכאב, להרגיש את זה ככאב. איכן זה נמצא בגוף? איפה זה יושב? ככה אני מעמיקה נוכחות באנרגיה של הגוף, בגוף הפנימי. ונוסף עוד ממד, נוסף ממד של שקט. אני כבר מתבוננת, יש כבר הפרדה, יש מרחב, אני מתבוננת על הקנאה. אני כבר לא הקנאה, אני לא מזדהה עם הקנאה. אני הנוכחות, אני הגוף, הנפש, התבונה שמסתכלת על מצב רגשי, אנושי. אני לא מתנגדת לקנאה, אני לא דוחה אותה. לא כל כעס אחר, כל דבר אחר שאתם מתמודדים ואתם מרגישים שחוזר על עצמו. אם זה חוסר ערך עצמי, אני מסתכלת על הטריגרים, אני נותנת למידע לעלות. מזהה את הטריגרים ונושמת בו זמנית. עם כל נשימה אני מעמיקה נוכחות, ואז אני יוצרת קשר עם התבונה
קנאה. היא מורה, היא הדרך שבחרנו להתעורר. כשאני מתחילה לראות את זה כך, בצורה כזאת, אני מתעוררת. אני לא שוללת את הקנאה, אני לא מייחסת אותה לזהות שלי. פשוט אומרת, התת מודע שלי, אני לא ידעתי את זה קודם, בחר בקנאה כטריגר להתעורר תודעתית. איך, למה? כי אני כאן. אני עושה עבודה עם עצמי. קנאה זה אתגר ומחייב אותי להתחיל להיות בקשר עם הגוף, עם הנפש, עם הילדות, עם האני העמוק. במקום שהעוצמה, האינטליגנציה, כוח החיים ילך אחרי האישיות הזמנית, ההישרדותית. האינטליגנציה, השכל, המיינד, הרגש נרתמים לתבונה הנוכחת ביקום. אנחנו לא נפרדים ממנה. זאת התבונה שהביאה את העצים, את הצמחים, זו תבונה שהיא ערה לקיומה. אנחנו חלק בלתי נפרד מהתבונה הזאת, היא קיימת בנו, היא מתבוננת דרך העיניים שלנו. אבל היא נעלמת ברגע שאנחנו נפרדים, שאנחנו חושבים שמשהו נלקח מאיתנו, שאין לנו מקום בעולם הזה. ולכן כל רגש תגובתי הוא כאב. מגיע שורש שלו אחד, גוף כאב. קנאה היא כאב, חרדה היא כאב, פחד, חוסר ערך עצמי. ציניות, סרקזם. גם שעמום, אדישות. כל מה מנתב אותנו להרגיש, להיות במאבק, להרגיש רע עם עצמנו, או לבודד אותנו, אנחנו והעולם. וכשאדם חי רק ברובד אחד, מעל פני השטח, הוא קשור בזהות הקורבני, בכאב שלו, הוא סובל, אנחנו סובלים מזה, זה לא נעים. כן, אני מקבלת את הקנאה כחלק מדרך חיים שלי לגלות את הגורמים לסבל. מה גורם לי? לסבול. עד שאני לא יודע את האמת, הרגשות האלו יעלו ויצופו. הם יפעילו אותי, זה יהיה טריגר. ואני יכולה להרגיש נהדר המון זמן, הרבה זמן, ולא היו לי דפוסים של קנאה, או כעס, או קורבנות. הכל קשור אחד בשני. ואז נקלט לסיטואציה, כי אנחנו מסתובבים בין אנשים, ופתאום קורה משהו, וזה ניצת, ואני לא יודעת מאיפה זה בא. כי גוף הכאב היה רדום הרבה זמן, והוא התחיל להתעורר, וזה הזמן שלי כנראה להתעורר. אדם שעושה עבודה רוחנית, תודעתית, יום-יום, זה בעצם עבודה יומיומית, זה לא עבודה, זה יותר דרך חיים. כשעולה טריגר, הוא מזהה אותו. זאת אומרת שכבר יש התמרה. גם אם אני מגיבה בקנאה, אני לא הולכת לאיבוד שם. גם אם יש בי תגובה קורבנית, טריגר חזק, אני מזהה את זה, אני מזהה את האנרגיה בגוף, ומבקשת להעמיק נוכחות. אני
אני יכולה למצוא את השקט בתוך השערה, או עם השערה יש איזושהי ריאקציה, תגובתיות אמוציונלית. אני לא שולטת ברגש, אני לא אומרת בואי תחבי את זה, כן? כי זו הדחקה. אני מתייחסת לשקט, כי הוא קיים לצד השערה. התודעה שלנו היא לא מצב חולף וזמני, היא המרחב, היא החלל. כמו שמישהו זורק בוץ בתוך הבית על הקירות, מתפרץ, כן? החלל של החדר לא נעלם. זאת אומרת שכשקורה משהו, כן, מישהו שובר רעיתים, יש רעידת אדמה, יש חלל, עדיין התודעה קיימת. המרחב הער חי, חזק יותר מכל תגובתיות אמוציונלית, וכשאתם ערים, מתפתחים תודעתית, למה מתעוררים? מתעוררים לרובד הזה, לרובד הנצחי בתוככם, לאור, לניצוץ האלוהי. וזו עוצמה, כי זה חיים בשקט, זה תבונה של... זה השורש של כל צורה שנוצרת, וההתמרה של המצבים הרגשיים האוטומטיים, שמפעילים את האוטומט שלנו, ההתמרה היא לתובנה. לאור, אני מתעוררת, זה עוזר לי, האתגר עוזר לי, כי אחרת הסבל יהיה בלתי נסבל. ודרך הזאת אני למדתי שנים ארוכות, למדתי אצל אקארט טולה וביירון קייטי, וגיליתי עולם מופלא שלא הייתי ערה אליו, כי עד אז חייתי רק את הסיפורים של המיינד. וזה עורר את התגובה הרגשית. זה גרם לי להיות בלתי... הייתי חסרת עונים פשוט. הייתי חסרת עונים כי כל... תגובה אמוציונלית, כל רגש, היה מטלטל אותי, היה לוקח אותי. לא היה מרחב. ואיך יכול להיות מרחב כשאני בתוך שערה רגשית? והקצוות זה או להיות בשערה הרגשית או להדחיק אותה. ננסות להשתלט עליה, כן? אבל מי מנסה להשתלט על השערה הרגשית שבו? זה המיינד, ולכן הוא לא יכול. המיינד נאבק עם עצמו. אז כשאני לא ערה לרובד של התודעה בתוכי, אני נאבקת עם עצמי. אבל כשאני מתחברת לניצוץ האלוהי, לרובד הטרנסנדנטלי, איך שתקראו לזה, אני מודעת לרווח. אז הרגשות עוברים התמרה. אני כבר לא מגיבה מהאגו, מהאישיות המבוהלת, שמייחסת כל רגש לזהות שלה. יש משהו אחר שרואה ומתייחס, זה מדהים, זה מדהים לחיות בעירות ובקשר ובחיבור כזה. אבל זה לא קל, זה תהליך. אלו דברים שאני מלמדת בשני הקורסים שלי, בקורס האור הפנימי, שהוא כולו קורס של התמרה. יש כאן תלמידים שלמדו בקורס האור הפנימי, כל שיעור
אנחנו לומדים להעמיק את הנוכחות וליישם. זה לא שיעורים תיאורטיים, זה לא, אני לא מעבירה מידע, אלא אני מעמיקה נוכחות ומלמדת מתוך העמקת הנוכחות, וזה עושה שינוי תודעתי. אני מדברת עם הרבה אנשים שלמדו בקורסים שלי, והם חוו שינוי עמוק, כי קשה לעשות את זה לבד. זו הסיבה שגם פתחתי את הקהילה. כי החזון, הוויז'ן, זה ליצור קהילה שתומכת. כל אחד מרגיש את הכוח של ההתמרה התודעתית בתוכו, והוא ער ומודע לרובד התודעה של זהו. כך שאתה חי, אנחנו חיים לא רק מעל פני השטח, לא רק על פי הצרכים והנזקקות ההישרדותית שלנו, אלא יש אנרגיה ושקט, אנרגיה אמיתית. אז קורס האור הפנימי זה הבסיס, שם אני נותנת את הכלים, או המפתחות יותר נכון. בקורס זימון מודע אנחנו לומדים ליצור התמרות שקשורות בחזון שלנו, מה שאנחנו רוצים להיות או לעשות, איך לגלות מצבים לא מודעים, זימונים לא מודעים, ולהפוך אותם למודעים. זאת אומרת שזה גם קשור להתמרה רגשית, כי הרבה פעמים אנחנו מונעים מעצמנו לעשות דברים בגלל פחדים וחוסר אהבה עצמית. אנחנו לא ראויים, אנחנו מצבים של חוסר אמון. וזה חזק מאיתנו, כי זה בתת מודע. זימון לא מודע, אני יוצרת מצב של תקיעות בחיים, בדידות, מחסור כלכלי. זה משהו ש... אלו בחירות שאני מזהה אותם שוב ושוב, כי אני לא מודעת. מערכת של אמונות שגורמות לי לראות דברים מסוימים. וכאן אני רוצה ללמוד לפרום את הקשר בין הכאב לבין הזהות. כי הכאב בוחר במקומי, כדי, או מערכת ההגנה של הנפש, עושה הרבה בחירות במקומנו. אז אנחנו נמנעים לפגוע בעצמנו, ואנחנו לא עושים איזשהו צעד שהוא צריך לחולל שינוי. אנחנו רוצים להגשים חלום, רוצים לשנות דרך חיים, ולפעמים זה רק להתעורר תודעתית. אז שני הקורסים הם ביחד, כן? הם שלבים. אז מי שמתעניין או רוצה להתעניין בקורסים יכול לשאול אותי, לפנות אליי, ואני אשמח לתת יותר פרטים. אבל אין ספק שההתמרה התודעתית קשורה ליכולת שלנו לראות את עצמנו כתודעה, אני עמוק, להביא לא רק את הידע, מה שאנחנו יודעים מהעבר, מה שמקבע אותנו בהווה ומונע מאיתנו את העתיד, אלא להתחבר לתבונה עמוקה ולתת לה להוביל אותנו, כי התבונה הזאת חזקה יותר מהשכל שלנו. המרכז להתעוררות תודעתית, שאני רוצה להפוך את זה לקהילה פעילה, אנשים יוכלו לשתף את החוויה שלהם,
איך הם מתמודדים ומתמירים רגשות תגובתיים בתוך מערכות יחסים שלהם, עם עצמם, עם הסביבה. אנשים הם באמת האתגר הגדול שאנחנו מתמודדים איתו יום יום, אבל גם אנחנו, אנחנו האתגר של עצמנו. ואתגרים זה לא דבר רע, הם בסך הכל תומכים בנו ועוזרים לנו לגלות את עצמנו. כשאני מדברת, תמשיכו לתת עדיפות להווה. החוויה הרגשית שלכם, כי אתם התודעה. Consciousness. והמייד מפריע לתדר הזה, הוא תמיד מגיע עם ספקות, עם פחדים, עם בעיות, חוסר אמון. הוא מביא את העצמי ורוצה לקחת אתכם מההווה לרגע הבא. אבל פה מדובר בלהביא לעולם לכאן את הכוח שיוצר אותנו, יצר אותנו. הכוח הבורא בתוכנו. ואז כשעולה בי רגע של קנאה, אני לא כועסת על עצמי, לא מייחסת את זה לזהות שלי. ובקלות יכולה להביא נוכחות. מבלי שהשתלטתי על הרגש, הדחקתי אותו, בעטתי בו, אני פשוט נוכחת, יש פתאום שקט. איפה הקנאה הייתה? איפה הטירוף? המיינד לא יכול לשלוט בי יותר. כלומר, לשנות, להוות לי תפיסת המציאות. אז השיעורים בקורס הם אינטנסיביים, אחת לשבוע, והם באמת משנים תודעתית. ומי שרוצה להיכנס בהדרגה לזה, אפשר פשוט להצטרף למרכז להתעוררות תודעתית, ושם אני נותנת שיעור חי בזום פעם בחודש, ויש מדיטציות שעוזרות להעמיק נוכחות בהווה. הם שערים. כי לא מלמדים אותנו בבית ספר למדות. להעדיף את ההווה, את השקט, על פני הזיזות הזאת של המיינד, התגובתיות. בכלל, התלות בריגוש, בדרמה, והצורך לחזק את העצמי, האני הזמני, זה נדמה שאם אנחנו נהיה בשקט, לא יקרה כלום, אנחנו נרדם. וכל האנרגיה שלנו נמצאת כאן. פה. והיכולת שלנו לדעת שאנחנו נוכחים. יושבים על כיסא, מתעוררים מהחלום של המיינד, לוקח אותנו, מפזר אותנו. אנחנו רצים אחרי המחשבות שלנו, נמצאים איכן שהמחשבות שלנו נמצאות במקום שזה יהיה ההפך. במקום שהמחשבות שלנו ישרתו את התודעה, ייתנו ביטוי לרעיונות שמקדמים אותנו באופן אישי ובאופן קולקטיבי כאנושות. במקום להיות כל כך כעוסים ואלימים. אז לא אנחנו, זה התגובות שלנו, זה התגובות למחשבות שלנו על המציאות. והמחשבות האלה, התגובתיות, מחשבות רגשיות, תגובתיות, גונבות לנו את ההווה, כי לשהות זה לעצור בשבילנו את האש. ואני לא רוצה לעצור את האש, אני רוצה להפוך את האש לכוח התמרתי. כלומר, אם הקנאה, מאחורי הקנאה יש כוח.
אם אני מסתכלת על הקנאה, מה קורה לי, אני נכנסת לדרמה, אני מתחילה לצעוק, יש פה כוח, כן? יש פה כוח טהור. אם אני מוציאה את האגו, אז איך אני הופכת את הכוח הזה לאנרגיה של יצירתיות, קריאטיביות, של חיבור, לא של שבירה. אז כל חודש במרכז להתעוררות הדעתית אני מעלה נושא אחר שקשור להתפתחות. להתפתחות הנפשית האישית שלנו ולהתפתחות הרוחנית. במקום ללמד ידע, אני מדגימה, מנכיחה, מנגישה את האנרגיה של הנוכחות. כי זה אחת, אני מדברת על ה-oneness. מרחב שאין בו ציניות ואין בו קנאה ואין בו, כי התמרנו את זה. לא בגלל שהדחקנו את זה. זה לא politically correct, אסור לי לקנא. זה לא קיים כי אני לא אחוזה באשליה. וכשגוף הכאב מתעורר, הדפוס הישן מתעורר, יש בי הרבה שקט שהוא חזק יותר, כי אני כבר לא מייחסת את זה לזהות שלי, אבל זו דרך חיים. זה לא טכניקה. זו דרך חיים שמפחיתה את הכאב, את הסבל, יותר נכון. כי כאב ואתגרים יכולים להופיע, אבל התגובה שלי לכאב, היא ממקום הרבה יותר עמוק, יותר ער, יותר חי, פחות קורבני. אני לא רואה בכאב כישלון. אני רואה בכאב מורה. ואז אני מזהה את הבקשה. מיד. אוקיי, אז הייתה לי תגובה של קינה. מה אני בעצם רוצה? ביטחון, שייכות, אהבה. מה הבקשה הפשוטה? אתם יכולים לרשום את זה לעצמכם. אבל זה לא יבוא מתוך המיינד, התשובות לא יגיעו מתוך השכל, אלא הם יבואו מהחיבור שלכם לאני העמוק, לכוח הטרנסצנדנטלי, מהרוח. מהכוח של הרוח אל הפועל, וזה יהיה קל. המיינד לא יטריד אתכם. זה לא יהיה מזויף, זה לא יהיה מאולץ. זה יהיה בלי מאבק, בלי מאמץ. אתם תרגישו את היכולת שלכם להתמסר. וההתמסרות הזאת תביא לכם יותר ויותר תובנות, יותר כוח, אנרגיה תגיע אליכם, היא אנרגיה של חיוניות. תרגישו פחות עייפים, כבדים. כי מה התמרתם אם אנחנו מתמירים את הרגש למודעות? אתם בעצם מתמירים את המבט שלכם. מהאני ההישרדותי שעובד למשהו חי, לחיים עצמם. זה נראה פשוט, זה מאוד פשוט האמת. אבל זה קשה ליישום, כי המיינד עדיין דומיננטי. לקח לי הרבה שנים להיות בלבל, במקום של השקט, ולא להאמין לכל מחשבה שעוברת לי בראש. מה בעצם עשיתי בזמן הזה?
אני יצרתי מציאות פנימית, מציאות שמדברת אחרת ממה שהייתה מדברת לעצמה. היום היא כמעט לא מדברת, אלא היא רואה, מקשיבה. כשיש תובנות, הן עולות, והמיין משתמש באנרגיה, תודעה מעשירה את הגוף באנרגיה, המיינד אוהב את זה, פחות זקוק לדרמה. יש כלילות, אין מאמץ. כך שעולה בי רגע של קנאה או כעס, משהו מעבר, מיד מגיעה נוכחות. וחלק מהנוכחות זה לברר את הרצון. כי כל דבר הוא ביטוי, זה רגש התמרתי, כן? זה רגש שעבר שינוי בביטוי. אם בהתחלה הוא היה תגובתי והגיע ככעס, אז ההתמרה של הביטוי היא הידיעה של הבקשה. אני הפכתי את זה מזעם לבקשה פשוטה. התמרתי את זה. אפשר לרשום, זה עוזר. לכתוב, מי שאוהב לכתוב. לחזור לסיטואציות. כשחוזרים לסיטואציות מהעבר, אפשר לזהות את הטריגרים. בלי מאבק. המיינד אומר, זה קשה, זה קשה. זה לא נעים. אי אפשר להשתלט על האנרגיה הזאת, זה בלתי אפשרי, קשה ליישם את זה, וככה הוא מנציח את הקושי, את הדרמה. שימו לב למה שהמיינד שלכם אומר, אתם יכולים לרשום את כל ההתנגדויות. ואז לשים לב להשפעה. מה קורה כשאני מתייחסת לקנאה כמורה? מורה שעוזר לי לברר מה הרצון שלי, מורה שעוזר לי להתעורר, מורה שמביא אותי מהפני השטח אל העומק. וליישם, להביא מרחב, זה תהליך. בייחוד אם אין סביבה תומכת, או אנשים שמתעניינים במה שאני מתעניינת. אני רוצה לדבר עם אנשים על ההתעוררות התודעתית שלי, אבל אין לי מי, כי אנשים לא מבינים על מה אני מדברת. זו הסיבה שפתחתי את הקורסים ואת המרכז, כי אנשים שתלמידים שלי אמרו לי את זה. לבוא ולתקשר את זה, וליישם, זה אחד מה... כשהקושי ליישם. כי אתם עוברים שינוי, אתם מתעוררים, אבל הסביבה שלכם לא מתעוררת. אתם רוצים להתגבר ולהתמיר את הקנאה, את הכעס, אבל הסביבה שלכם לא מאפשרת את זה. אתם חוזרים לטריגר, לאגו. אבל כשאתם פוגשים עוד אנשים כמוכם, אנשים שמבינים את השפה, אנשים שהם, שאתם אומרים, אני עכשיו נוכח, אני מאגן נוכחות, אני מתמיר את הרגשות שלי למודעות, הם מבינים על מה אתם מדברים, כי הם עוברים את זה גם כן, הם מודעים. וזה נעים. זה נעים שיש את מי לשתף ולדבר ברמה הזאת, ולא כל הזמן להתמודד עם חוסר קשב וחוסר הבנה. ואני מרגישה פתאום, כמה מהתלמידות שלי אמרו שהן מרגישות שהן לא שייכות, לא יכולות להשתתף בשיחות כמו בעבר, כי הן יותר נוכחות.
קשה להם. זאת, אף אחד לא צריך להיות לבד בתהליך הזה, והקבוצה תומכת בהתעוררות. והיא מייצה את תהליך ההתעוררות. כשאנחנו יוצאים מהמרחב, אנחנו פוגשים את המציאות היומיומית. מי זמן להביא נוכחות כשמישהו מעצבן אותי? אנחנו לא רוצים לחזור למצב שבו המיינד מכתיב לי את האושר שלי, את רמת המודעות שלי. ברגע שהתחלנו להתעורר, אין דרך אחורה, כי אנחנו כבר ערים למצבים הרגשיים שלנו, לא משייכים אותם למי שאנחנו, אבל לפעמים המציאות חזקה מדי, כי יש מישהו שבא ואומר, על מה את מדברת? מעצבנת? נשים מאתגרים אותנו, אנחנו נופלים בחזרה למיינד ולאגו, ואחר כך מצטערים על זה. התמרה תודעתית היא דרך חיים. יש בה המון רכות וחמלה ואהבה וכוח ונוכחות ורגש, כן? יש הרבה רגש. אנחנו לא מנותקים מהרגשות שלנו. מכל הרגשות התגובתיים, המקבצים, הם מתמוססים, מתרקחים, יש חמלה. ואם החמלה מגיעה תבונה, אנחנו מקשיבים אחרת. אני שמתי לב לשינוי שקרה לי. כי אני שמתי לב בעבר, כשמישהו לא היה מסכים לדעה שלי, הייתי חושבת שהוא תוקף אותי. כי מבחינה רגשית הייתה לי בעיה. תת ההכרה, תת מודע, ראה, כן, יש משפטים, אנחנו נלמד גם להעמיק, לגלות את המשפטים האלה. אם מישהו מתנגד לדעתי, הוא מאיים עליי. בעצם מה שאני שומעת, זה הטיפשה, את לא יודעת על מה את מדברת. וכשהתמרתי את הקורבנות, את הפחד, להיות טיפשה, אז הבנתי איך המיינד מסובב לנו את היכולת להיות באמת נוכחים וקשובים. הוא שם לנו איזשהו פילטר, טריגר, רגשי ואמוציונלי, תגובתי. ובמקום באמת לשמוע מה הבן אדם אומר לי, זה מעורב עם קורבנות, עם פחד. וזה היה מדהים, כי באותם רגעים, באותם ימים, התחלתי להקשיב אחרת, כאילו העולם נפתח בפניי. הקשבתי אנשים שאמרו דעה שונה משלי, שמעתי בעצם מה הם אומרים לי. הטריגר הרגשי, להרגיש מותקפת אם מישהו חושב אחרת, הוא לא היה נשלט, זה לא משהו, זה בא מתוך גוף כאב. כשלמדתי אצל ביירון קייטי איך להפוך את המחשבות, כשלמדתי להיות נוכחת, להיות נוכחת גם בתגובות שעולות לי, כן? זאת אומרת, אם מישהו מדבר ואומר לי, את לא צודקת, את טועה, אז פתאום אני מרגישה את זה עולה בגוף, את הבהלה, את הפחד, את הבושה. מרגישה את זה כרגש, טהור.
ויחד עם זאת אני נוכחת, זה לא עולה למחשבה, זה לא מגיע כתגובה מחשבתית, כהתפרצות. אין סלף שמאוים. הנה, עכשיו אף אחד כבר לא יאמין לי למה שאני אומרת, זהו זה, זה נגמר. והכאב הזה שהוא מגיע משורש, שורש עמוק. הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מאיפה זה מגיע, לפעמים זה מגיע ממקומות מאוד לא צפויים. חוויה טראומטית שקראה לנו בתור ילד, שבעיניים של מבוגר זה לא נראה כמו טראומה, אבל התגובה, הגוף התכווץ, הרגש, כל כך נבהלנו שזה נרשם במערכת הנפשית שלנו כטראומה. זה יכול להיות דברים קטנים שנראים לא משמעותיים, זה יכול להיות דברים באמת טראומטיים. אבל איך אנחנו יודעים שהתמרנו כשאנחנו קשובים לגוף? זה יצא מהמערכת, הדפוס איננו. הדפוס כבר לא קיים, זאת אומרת שזה אפקטיבי. יש רגע של קנאה שעולה, אני נכנסת, אני יודעת, להיות נוכחת, להעמיק נוכחות בהווה, ואני נותנת למידע, להגיע בצורה חופשית מהתת מודע, והמיינד שלי הוא בצד, הוא לא אומר לשטויות. זה לא קשור לזיכרון הזה. אם עולה תמונה, אפשר לשאול, למה זה קשור? לא לבטל את זה, את המידע. ואז מגיע המענה, התשובה, ואנחנו יכולים לראות איך זה משתחרר מהגוף. ככה ריפאתי את עצמי ממחלות. איזה דברים שהגוף שלי הגיב בכאב. נכנסתי, העמקתי נוכחות ושאלתי למה זה שייך. ועלו תמונות. לפעמים עלה מידע שלא היה נראה לי טראומטי כל כך. ואז שאלתי למה זה קשור. וזה תמיד קשור לאיזושהי בהלה ראשונה שחווינו. וכשהמידע הזה מגיע לאור גוף הכאב, עוד כאב נרפא. גוף הכאב הולך ונהיה קטן, פחות עוצמתי. יש יותר שקט, יש יותר תבונה, האינטליגנציה שלכם, החוכמה שלכם, היצירתיות שלכם מתעוררת. אתם לא צריכים, אתם יכולים להיות נוכחים בכל מקום, אתם לא צריכים לנסוע לים, ליער, להיות לבד כדי למצוא את הרגע הזה עבורכם. אתם יכולים, אתם נוכחים בכל רגע. בכל עת, אתם מרגישים את הכוח הזה, את העוצמות האלה. וזה מדהים. זה מדהים, אבל זה קשה לעשות את זה לבד. אני לא עשיתי את זה לבד. תהליך של ההתעוררות שלי, מסע ההתעוררות שלי. כי האנרגיה של התודעה הקולקטיבית עדיין היא כל כך אגרסיבית שזה משפיע עלינו. למצוא את השקט בתוך הסערה וליישם את זה ברגע, בזמן שאני רוצה ליישם את זה,
זה מה שמחולל את ההתמרה ואת השינוי. לכן עשיתי את השיעור הזה פתוח, כי אני אוהבת ללמד, אני אוהבת להיות כך. ואני מאמינה שכל אחד מאיתנו יש לו את הזכות להרגיש את היופי הפנימי שבתוכו, את האור הפנימי, את השקט, את האהבה שהוא. ובאמת, לגלות את המיינד ככלי מופלא, שנותן מילים, נותן לכם רעיונות, ותומך בתהליך של האבולוציה, של התודעה שלכם. נרגיש ליהנות מהחוויה של להתמסרות, התמסרות ללא נודע. אין פחד. לחיות בלי פחד, זה לא אומר לחיות בהכחשה. זה אומר לחיות בצורה מאוד מדויקת, ערנית. לקחת את הייחודיות שלכם ולעשות איתה משהו מדהים. יש בזה הרבה סיפוק והרבה אושר. זה אושר שלא תלוי בדברים חיצוניים. זה אושר ש... זו הזכות המולדת שלכם. ואני אשמח אם תצטרפו לקהילה, תלמדו בקורסים שלי, שתגלו את הממד, את הרובד הזה, שהוא חי בכם, הוא לא צריך לחפש אותו, אבל שהוא יהיה חלק מהחיים, שלא יהיה נפרד מהחיים. כדי להשיג שקט, אני הולכת לעשות מדיטציה, אני הולכת לריטריט, אני הולכת... שיש לי התפרצות רגשית, אני מרגישה כישלון, אני מרגישה רע עם עצמי. לא. כבר חלק ממני הנוכחות. אין לי כאן יעד או מטרה להגשים. יש כאן תהליך של שינוי אבולוציוני. אני מתחילה להכיר את עצמי, אני אומרת אני, הכוונה אתם, כי אנחנו אותה תודעה. להכיר את האור הזה, את האהבה הזאת. להיות חופשיים, אנחנו עצמאים וחופשיים ממיינד סובל, ומקבלים מיינד יצירתי. אז בואו נסיים ונעביר אותנו לקדמת הבמה, את האני העמוק, את היכולת שלנו להיות אחד, אוהבים, ונרגיש באמת את הלב. פשוט להיות. שמחים בשקט, חופשיים, מסבל, יצירתיים, יש לנו זכות לשחות, להתחבר להווה, ליהנות מהשפע, מהתבונה, לגלות אותה. להחזיר את המיינד למקום שלו.
תודה רבה.